Что ты говоришь? Расскажи что-нибудь. לכובע שלי 3 פינות, 3 פינות לכובע שלי, לולא היו לו 3 פינות, לא היה זה הכובע שלי. לכובע שלי 3 פינות, 3 פינות לכובע שלי, לולא היו לו... Не делай. לולא היו לו 3 פינות. Ты обезьяна? Обезьяна? Ну что ты делаешь? Зачем в ухо бутылка? Это, не делай-то. Не делай, не бойся. Тю-тюй! לא היה זה הכובע שלי.